יזמות היא הרבה יותר מרעיון עסקי. מחקרים מראים שיזמות מחזקת ביטחון עצמי, בונה חוסן נפשי, משפרת הישגים לימודיים ומעניקה יציבות בעולם של שינויים מתמידים. כשילד מאמין שהוא יכול למצוא פתרון לכל אתגר ולהפוך אותו למציאות, הוא רוכש כלים שמלווים אותו אחר כך לכל החיים. בתוכנית שלנו אנחנו מביאים את עולם הסטארט-אפים לתוך כיתת הלימוד. התלמידים שלנו לא רק לומדים על יזמות, הם הופכים ליזמים בעצמם. אני אתן כמה דוגמאות למיזמים מדהימים שצמחו אצלנו בבתי ספר ברחבי הארץ. תלמיד פיתח ממד נייד בשביל סבא שלו שמתקשה בניידות. תלמידות אחרות פיתחו סוודר חכם עם מערכת מיזוג פנימית לחום וקור בשביל עונות מעבר. ותלמיד אחר שלא היה מעוניין לבצע את משימות הבית, פיתח מערכת לניהול מטלות הבית, שהיא מערכת משחקית שמונעת מריבות בין המורים לילדים. התוכנית נבנתה על בסיס 17 שנות ניסיון בליווי יזמים בהייטק, ובשילוב עם תעודת הוראה בחינוך טכנולוגי. התלמידים עוברים את אותם תהליכים שעוברים יזמים בעולם האמיתי. הם רוכשים כלים מקצועיים לניהול פרויקטים, הם לומדים את השפה המקצועית של עולם היזמות, הם מתנסים בעבודת צוות ופעילויות חווייתיות. בנוסף לידע, וזה אולי העיקר, הם בונים אישיות. במהלך התוכנית הם רוכשים כישורי חיים חיוניים לעוצמה ולחוסן. הם לומדים לראות בכל קושי הזדמנות. הם מפתחים אמפתיה לזולת וראייה רחבה של המציאות. הם לומדים לחשוב יצירתי כשהם מחפשים פתרונות לאתגרים שונים. והכי חשוב, הם לומדים להאמין ביכולת של עצמם לשנות מציאות. שיא התוכנית הוא בערב השקה חגיגי. התלמידים מציגים את המיזמים שלהם בפני קהל חיצוני. אחרי שהם מכינים מצגת משקיעים, לומדים טכניקות לעמידה מול קהל ומדייקים את המסרים, הם חווים רגע של הצלחה אמיתית שמותיר את כולם בתחושה של התרוממות רוח וגאווה. האני מאמין שלנו הוא שיזמות היא מיומנות חיונית לעולם המחר, והמחר הוא כבר כאן היום. בעולם של בינה מלאכותית, ללמד עוד מקצוע זה כבר לא מספיק. כדי להצליח בעולם של AI, דרושות מיומנויות של חשיבה יצירתית, של יזמות, של גמישות מחשבתית, וזה כדי להצליח בעולם משתנה. ולכן היום, יזמות היא כבר לא nice to have, היא צורך אמיתי.